לנו חירות לחיות את החיים הכי יפים. אולי סוף סוף נבין שכולנו חופשיים וזה רק אנחנו המשעבדים את עצמנו. אז שכל אחד יקום ויהיה מושיע ויגע לעצמו מידם. אם רק נסתכל אחורה נראה שהדבר שבורחים מפניו זה רק עלה הנידח ברוח. אך הדגים ששוחררו חזרה אל הים הפתוח ממשיכים להסתובב שם סביב עצמם, והציפור שיצאה משביה מפחדת לפרוס כנפיה. אך הדגים ששוחררו חזרה אל הים הפתוח ממשיכים להסתובב שם סביב עצמם, והציפור שיצאה משביה ממאנת לפרוס כנפיה. הגיע הזמן להאמין שריבון העולמים נותן לנו חירות לחיות את החיים הכי יפים. אולי סוף סוף נבין שכולנו חופשיים וזה רק אנחנו המשעבדים את עצמנו. אז שכל אחד יקום ויהיה מושיע ויגע לעצמו מידם. אם רק נסתכל אחורה נראה שהדבר שמוכרים מפניו זה רק עלה הנידח ברוח. החדגים ששוחררו חזרה אל הים הפתוח ממשיכים להסתובב שם סביב עצמם, והציפור שיצאה משביה מדוע לא תפרוס כנפיה. יש צו, בבקשה, יש. שנת 99. בשנת 99. בוא, תעמוד פה. אתם לא מתביישים? באמת? שנת 99 מוצאים לי צו? זה לא מצחיק, זה עצוב. לערבים אתם לא עובדים ככה. אני רוצה לדבר איתך בבקשה. תראה לי צו, תראה לי, תגיד לי למה. נריה השף שלה, נריה השף. הלו. עזוב אותו. שים עליו בעיה, שים עליו בעיה. תנסה להברח את הכבשים, תקף את העובד. אבל חבל מה שאני אעשה לך בגיהנום. מה אתה זו? מה אצל מרקו? כאן לא לשבת, אין לי בעיה, רק שלא יבוא. אלי, עזוב אותו, בוא לפה, שים עליו. מה איתו? הוא מורכב. בלי ידיים, הוא מורכב בלי ידיים. ירדן, עזוב, בוא תפוס אותו. תהיה עליו, זה. קשר עין פה. אתה איתו. יש לך עוד מישהו? למה אתם קוראים את הנשמה של הבן שלי? אתם קוראים לו את הנשמה. נריה, 300,000 שקל, המשפחה שמה על זה. תנו לנו את העזים, תרסו את הכל, תנו לנו את העזים. מישהו פה גידל פעם כלב אחד. אתם יודעים מה זה עיזה כזאת?
יפה, משטרת ישראל בסטלבט, ויש מישהו שעושה את העבודה. למה לא? איזה כיף, איזה תענוג. אבא, צלמו אותם גוררים, נשלח לפיצוח. איזה גבסה זאת? איזה מספר? יאללה, תרימו. זאתי מעוברת, אחי. אכפת להם, מעניין את הסבתא שלהם. נהגים ככה. רגע. תעלו. תרימו. אפילו כבש לא סידרתם להם, יא רבא. איך אתה רוצה שהיא תעלה את זה? איך? היא פצעה, איך? יופי. הפילה את העובר שלה עוד שנייה. יפה. אין בעיה, בתביעות אנחנו ניפגש, אנחנו יודעים. אנחנו ניפגש בתביעות. קח אותו. מה אפשר? בוא זאת אומרת. תראה בו. שלא תיבוא. תפוס, תקן, אני לא יכול. לא בכוח! בסדר גמור. לא בכוח! אחד מספיק, מה קרה? תעלה רגע את הקטן. אסור תאים ביחד, אסור ביחד! תקפידו פה על הפרדה כל הזמן! תרימו אותם לחוק. 1, 2, 3. תקפידו פה על הפרדה בין תנאים לבוגרים ולא... איזה אנשים מבוגרים, מביאים לפינויים. אני אגיד לכם. בוא בבקשה, רגע אתה. תצאי מפה בבקשה, אפשר. תלך שם עוד אחד הפרח אני עושה אותך. בוא בבקשה אדוני. אני מבקש ממך... תהיה איתי הוגן, אני מבקש ממך... אז תראה לי אותו! תתמודדו עם כל היישוב, תתמודדו עם כוכב השחר. תאמין לי, עכשיו שרפתם פה את כל הקשרים שבניתם פה עם משמר אזרחי ועם הכל. חבל מאוד.